בוקר טוב. תמיד אם נפגשים עם הרבה חברים אז ההרצאות רק מפריעות, ואנחנו הולכים להפריע. בוקר טוב, ברוכים הבאים. אני דני ברום, מנהל מיטיב, המרכז לפסיכוטראומה פה בירושלים. אני מאוד שמח לפתוח, ואני אפתח את את היום הזה עם תרגיל ויסות. אז אני אבקש מכולם להרים את יד ימין, ויד הימין הולך לפלאפון ונשים אותו על רטט או שקט. תודה. אוקיי, אני מאוד שמח לפתוח את היום הזה ולהזמין את השותפים שלנו, שזה מכון חרוב ובית הספר לעבודה סוציאלית של האוניברסיטה העברית, ואני מזמין את דוקטור פולה דוד לברך אותנו בשם חרוב. טוב לכולם. אני חשבתי שתרגיל הוויסות הכי משמעותי זה להגיע לאוניברסיטה העברית של ירושלים ביום ראשון בבוקר וללכת אחרי השילוט ולמצוא את אולם טרומן. אז אני ממש ככה מברכת אתכם ומאוד מאוד מתרשמת מזה שרבע לעשר ויש כל כך הרבה אנשים באולם שנראים פחות או יותר רגועים גם כן. כל הכבוד לכם. אני מאוד שמחה להיות פה בשם של מכון חרוב, שאנחנו בעצם אני חושב מאז שאנחנו התחלנו את הפעולות שלנו, אני הייתי העובדת הראשונה של מכון חרוב, אני מאוד גאה בזה. אנחנו בעצם עובדים עם מיטיב, והסיפור הגדול שלי עם מיטיב זה העובדה שבאחד מהכנסים הבינלאומיים שלהם פרופסור אליסיה ליברמן השתתפה, וחטפנו אותה אחרי הנאום שלה פה וביקשנו ממנה ללמד אותנו, ככה עובדים שבאו ללמוד במכון חרוב, על טראומה בגיל הרך. וככה התחיל בעצם התהליך של ההכשרה של CPP, Child Parent Psychotherapy, באמצעות מכון חרוב. זה ממש בזכות מיטיב. מאז אנחנו מתחלקים גם בימי עיון, גם בהרצאות, גם באוניברסיטה, גם במכון חרוב. ויש לנו עכשיו את מיטיב ילדים, שזה מאוד מרגש לדעת שיש עוד ארגון שעובד עם ילדים שחוו טראומה, שאנחנו נוכל ללמוד מהם ולנצל ככה את הידע המאוד גדול שלהם. אני מאוד מתרשמת מהנושא של הכנס הזה, ואני חושבת שזה אחד מהדברים שנורא ריגש אותנו, מכיוון שאני למדתי עבודה סוציאלית, ואומנם זה היה לפני כמה שנים, המילה ויסות לא עלתה. אני רוצה לדעת, מישהו פה שמע על ויסות בהכשרה שלו? אולי קצת יותר מאוחר, אני חושב את הנושא, אבל הוא באמת נושא כל כך משמעותי בכל מה שנוגע לטיפול בטראומה בכלל ובילדים בפרט. אז אני מאוד מקווה שכולנו נלמד הרבה מאוד מהכנס הזה, ואני מאחלת לכם יום מאוד מוצלח ומעניין, ותודה רבה. תודה רבה. אני מזמין את פרופסור רות פטרו-רמצ'יק לברך בשם בית הספר לעבודה סוציאלית. בבקשה. בוקר טוב לכולם. אני שמחה מאוד לראות קהל כזה גדול, ועברנו לאולם הזה משום שכמות הנרשמים עלתה מעבר לכל הציפיות שלנו. ואני שמחה מאוד לפתוח את יום העיון הזה על טראומה וויסות רגשות, שמסמן את הפתיחה של מיטיב ילדים, שזה ביצה שדגרנו עליה הרבה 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 זמן עד שיצא האפרוח הזה, והיו שנים של מחשבות ותיאוריה ומחקר ועבודה קלינית בשדה שהובילה
לחזון שמלווה את מיטיב ילדים, שבוודאי שרית שרם יבין שהיא המנהלת של מיטיב ילדים, תחלוק איתכם. אז התפקיד שלי פה בעצם רק להגיד תודות. אז קודם כל האוניברסיטה העברית שנתנה לנו את האכסניה הזו בנדיבות רבה, ולחרוף שמשתפים איתנו פעולה, והיום עיון הזה כמו מיטיב ילדים הוא הכל לגבי חיבורים. הוא מדבר על חיבורים, הוא מדבר על רב מקצועיות, על אנשים שנמצאים פה, אני יודעת שבאים ממקצועות שונים, וגם הפרקטיקות של מיטיב ילדים הן מולטי דיסציפלינריות, וזה היופי שבעבודה הזאת. תודה גם למרכז, למיטיב ולשרית, שבלעדיה היום עיון לא היה לובש פנים כאלה, שלקחה אחריות מהעיניים של הפריפרונטל קורטקס עד הפרט הקטן ביותר, ואיתה כל עובדי מיטיב וכל מי ששקד על היום עיון הזה, באמת מאחל לכם שתעשו חי, ואנחנו נקצר כדי לתת לך את הזמן בעצם להציג את המחשבה העמוקה והמחקר שעליו מיטיב ילדים, המצע שעליו דגרה התרנגולת. תודה רבה, ובאמת רותי כידוע אחד מהאנשים שבאמת מאחורי הרבה מאוד תוכניות של מיטיב, ובעצם גם מיטיב ילדים, ואנחנו מודים לה מאוד מאוד. השאלה שאני רוצה לשאול רגע, למה בעצם ויסות עכשיו עולה כל כך? אחרי שבעצם במדינה שלנו הרבה זמן חשבנו על חוסן, מה זה חוסן, ומערכת החינוך, יש תוכנית לאומית סביב חוסן ומרכזי חוסן, ותמיד הייתה תחושה שבעצם אנחנו אוהבים ללמוד על חוסן ואנחנו לא אוהבים ללמוד על טראומה. ובאמת היה גל אחרי זה שבעצם אנחנו מתחילים לטפל בטראומה, לדעת על טראומה, והיום אנחנו עוברים לשאלה של ויסות. ובאמת יש, זה מעניין בעצם לחשוב על ההתפתחות הזו באופן חברתי, האם עדיין המושג של טראומה יכול להיות במודעות, או אם אנחנו שוב בעצם חוזרים. ובעצם כשאני חשבתי על הטראומה ויסות רגשות, הביצה והתרנגולת, אפשר גם לראות את זה כהביצה, הביצה שהתרנגולת נכנסת, והאם אנחנו בעצם יוצאים מזה. לכמה רגעים בעצם אנחנו נמצאים בדור השלישי של שירותי הטראומה בישראל. הדור הראשון תמיד היה שטראומה גורמת לפתולוגיה ולכן צריך טיפול, ולקח המון זמן עד שהתחלנו לחשוב על תוכניות מניעה. ואני זוכר, ועדיין יש, למשל במיטיב עשינו תוכנית לחוסן בבתי הספר, שעכשיו תוכנית אחרת באמת נכנסת להרבה מקומות, והצענו גם למשרד החינוך להכניס לזה את העניין של איתור של ילדים שזקוקים ליותר, וזה לא התקבל, רק כי הרי זה קשה לדעת שיש לא מעט ילדים שצריכים יותר. והדור השלישי של שירותי הטראומה זה בעצם האינטגרציה, גם לחשוב על מניעה וגם לחשוב על אינטגרציה של מניעה וטיפול ואיתור, וזה בעצם לשם אנחנו צריכים ללכת, וזה מה שבעצם אנחנו מנסים לעשות במיטיב. אני לא אעריך על זה, אבל יש לנו את כל השירותים האלה, ואני רק רוצה להגיד, כמובן יש את הקליניקה למבוגרים, יש את מיטיב ילדים, שעל זה תשמעו המון היום הזה, יש את מסע שחרור, שזה עובד עם חיילים קרביים אחרי שחרורם, וגם שם יש את השאלה, מה בעצם צריך לקרות איתם, ויש תוכנית שלמה
אותו דבר בקידום שירותים פסיכוסוציאליים לקהילת יהודי אתיופיה, שגם שם הצורך גם במניעה וחוסן, תוכניות חוסן וגם טיפול, בעצם צריכים להיות משולבים. ויש הרבה הכשרה גם שאנחנו עושים. אז מסע שחרור, רק מילה על זה, ההתערבות קבוצתית עם יחידות קרביות אחרי שחרורם, ביחד עם איתור של מצוקה מתמשכת וטיפול, וזה הכל בתוך דבר אחד, בתוך תוכנית אחד שנקרא מסע שחרור או peace of mind. ועם זה אנחנו מגיעים למיטיב ילדים, שזה בעצם המסע שאנחנו התחלנו כדי להיכנס לתחום הזה. ותשמעו ממי שמנהל את זה, שרית, שבעצם באמת בקפדנות רבה ויצירתיות רבה גם מנהלת את העניין, הקימה את העניין הזה, ועכשיו אנחנו נשמע ממנה יותר גם על מיטיב וגם על היום הזה. אז אני מאוד שמח בעצם להזמין את שרית כדי לספר לנו יותר. בבקשה.